חלק 3 של משפחה מתפרקת. זה הבן מוכר, לא הבת, כי בנות לא. בזה תודה. שהגיע הבוקר. כבר בוקר? לא שמתי לב. אני מקווה מאוד שהוא בסדר. קום, חמוד שלי. אמא? אני לא אמא שלך. היי. טוב. נלך לבית ספר. הבית ספר הזה שהוא הכי כאילו פחות הכיתה שלי. לא בית ספר שאני הייתי בו, אבל זה הבית ספר שהוא בחינם, אז אני חייבת לקחת אותו. ואני אבקש כאילו גם נקה. טוב אמא, אבל הכל טוב, את לא חייבת לשמור עליי מרחוק. הכל טוב, אני אסתוקק לזה. כי אני מעדיפה שלא יעשו לך כלום. מה זה? וואו, איזה תיק יפה. אמא, תראה מה מצאתי. מה קרה? תראי איזה תיק יפה מצאתי. וואו, תתחדש. קח אותו. עכשיו הולכים לבית ספר. בוא. סליחה שאתם רואים את החלקים האלה, אני כל כך לא אוהבת שאתם רואים את זה, אבל אין לי שום בעיה. בית ספר. שאני מגיעה לבית ספר. סליחה על ההודעה הזאת. אני צריכה לארגן את כולם במקומות. זה לא כיף לי שאתם רואים את זה ככה. אני ממש מצטערת לכולכם שאתם צריכים לסבול ולקחת את זה ככה. זה כיתה א'. כן, הם בכיתה א'. אבל יש המון ילדים שהלכו למנהלת. רק רוצה להגיד. שתדעו. צריכה לארגן את... בכיתה רע או בכיתה טוב? בכיתה רע. אבל רק רגע, אני צריכה למצוא את האישה הזאת, אני כל כך עצובה שאתם רואים את זה. אוקיי. שהם הגיעו לבית ספר. רגע, למה זה מסתכל? בואי תהיה חמוד. הגענו למנהלת. בואו נגיד נשאל אותה. היי. מי את? בואי שבי רק. טוב. מי אתם? אנחנו כאן כי נגמר לנו כסף, כי הוא בדיוק אבא שלנו זרק אותנו ואין לי איכשהו, אז אמא מסכימה להכניס אותה לכיתה שלכם? עצוב. כן, אני אשמח. תודה. רגע, אין כוח. סליחה שאתם שומעים את מה שהיא אומרת. אז את אמורה להתחשב בזה. למטה הכיתה שלך. טוב. אוקיי, בטעות נזרק לי זה. אוקיי. סליחה. מה קרה? אני רוצה להיות המנקה של בית הספר, כי אני צריכה להשגיח עליו.
אי אפשר כאילו בתקנון, בבקשה, בבקשה, אני מבקשת. בבקשה. טוב, אני מסכימה. תודה. אוי. בבקשה. טוב, תעקבו לחלק 4, כי כבר אין לי כוח להחזיק. ביוש. שמה